שלום, תודה שחזרתם אליי. היום נמשיך לראות שימושים במרחב שורות ומרחב עמודות של מטריצה, ועל הדרך גם נוכיח איזושהי טענה קטנה. בואו נתחיל. ראינו שלמטריצות שקולות שורה אותו מרחב שורות. כלומר, אם A ו-B מטריצות שקולות שורה, אחת מתקבלת מהשנייה על ידי מספר סופי של פעולות אלמנטריות, אז רואו A שווה לרואו B. באותו אופן, למטריצת שקולות עמודה, אותו מרחב עמודות. כלומר, אם A ו-B שקולות עמודה, אז כל A שווה לכל B. או, זוכרים? לא עוסקים עם שקילות עמודה, אלא עם שקילות שורה של המשוחלפות. כלומר, רו A-T שווה לרו B-T. הנה שאלה מעניינת. האם ההפך נכון? כלומר, אם למטריצות A ו-B אותו מרחב שורות, האם זה אומר ש-A ו-B שקולות שורה? שאלה מעניינת. תחשבו על זה רגע, מה אתם חושבים? אז התשובה היא שההפך לא נכון. בואו נראה דוגמה נגדית. אני מסתכלת על שתי המטריצות הבאות. הנה A, 1, 1, 1, 1, והנה B, 1, 1, 1, 1, 1. כמובן, אפשר לשכפל את השורה 1, 1 כמה פעמים שרוצים. כמובן שרו A ורו B זה בדיוק אותו דבר, זה הספן של 1-1. אין לנו צורך לכתוב את 1-1 פעמיים. למה? אם 1-1 הוא צירוף לינארי של 1-1, הוא פעם אחת הוקטור, אפשר להשמיט אותו. אז לוקחים אותו רק פעם אחת. ואותו דבר פה, משמיטים את שתי השורות, נשאר לי רק אחד. אז רו A שווה לרו B שווה לספן של 1-1. אבל, ברור לכם שהמטריצות A ו-B לא שקולות שורה, הן לא מאותו סדר, אין אפילו מה לנסות. ברגע שהמטריצות לא מאותו סדר, הן בוודאות לא שקולות שורה. Mm. כמובן שאוטומטית מתעוררת השאלה, אם המטריצות היו מאותו סדר, האם אז המשפט היה, ההפוך היה נכון? אז כאן התשובה היא שכן. במידה והמטריצות הן מאותו סדר, גם ההפך נכון. כלומר, אותו מרחב שורות היה גורר שהמטריצות שקולות שורה. אבל את הכיוון השני אנחנו לא נוכיח כאן. אז הנה דוגמה לשימוש במשפט. מיצו קבוצה פורסת מינימלית למרחב השורות של המטריצה A. או, מי זאת A? הדוגמנית. אנחנו רוצים קבוצה פורסת קטנה ביותר למרחב השורות של הדוגמנית. מה אנחנו נעשה? כמובן, למטריצות שקולות אותו מרחב שורות נדרג. וכשאנחנו מדרגים, כל עוד זה לא מסובך מדי, רצוי לדרג לקנונית. אבל תחילה נרשום שמרחב השורות שלי זה הספן של 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. עכשיו אנחנו מדרגים. הופ, הנה מה יצא. זוכרים? 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, 0, 0, 0, 0. דוגמנית העל הביאה לנו את המטריצה הקנונית. לכן הספן של 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 שווה בעצם לספן של 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2, 0, 0, 0. רגע, אבל שורת אפסים לא צריכים לכתוב. שורת אפסים, כלומר וקטור האפס, הוא תמיד צירוף לינארי של השורות האחרות. הוא אפס פעמים הראשון ועוד אפס פעמים השני. לכן שורת אפסים תמיד אפשר. להשמיט מהקבוצה הפורסת ובעצם לקבל שהספן של שלושת השורות המקוריות שווה לספן של 1, 0 מינוס 1, 0, 1, 2. ושימו לב, גם הקטנו את הקבוצה, היו לי שלושה ועכשיו קיבלתי רק שניים. אני גם רואה שהשניים האלה אי אפשר להקטין יותר, כי 1, 0 מינוס 1 הוא לא צירוף של 0, 1, 2 וגם לא להפך. אי אפשר להקטין יותר. וגם עוזר לנו לזהות מישהו שהוא צירוף לינארי של האחרים, כי את וקטור האפס תמיד קל לזהות. וגם קיבלנו וקטורים קצת יותר נוחים, במקום 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, שימו לב למה קיבלתי, 1, 0, מינוס 1, 0, 1, 2. וקטורים שהרבה יותר נוח לעבוד איתם ולבדוק דברים. הנה כל מיני שאלות שעולות מהדוגמה הקטנה שראינו. האם אחרי דירוג תמיד נקבל קבוצה פורסת מינימלית, כמו שקיבלנו במקרה הזה? האם תמיד ניתן להשמיד שורות אפסים? אני חושבת שעל זה כבר עניתי. למה בכלל התאפסה שורה בדירוג? כמה שורות מתאפסות בדירוג? שאלות מעניינות. אז בשאלות האלה אנחנו נעסוק בשיעורים הקרובים, אבל הנה תשובה לאחת השאלות. עכשיו אנחנו נוכיח איזושהי טענה שעוזרת לנו להבין למה התאפסה שור... ש... שורה בדירוג. מהי הסיבה לכך ששורה מתאפסת בדירוג? בואו נראה מה אומר המשפט. A מטריצה מסדר A מלא עם איברים ב-F, R I שורה של A מתאפסת בדירוג, אם ורק אם היא צירוף לינארי של השורות האחרות של A. שוב, יש לנו נושא של צירוף לינארי, ואם השורה היא טפסה, היא צירוף לינארי. צירוף לינארי אפשר להשמיט מקבוצות פורסות. אני מקווה שאתם מתחילים להרגיש איך הדברים האלה מתחברים זה לזה. אבל כרגע אנחנו רוצים להוכיח את המשפט. אז הנה הוכחה. בלי הגבלת הכלליות, אנחנו נניח הפעם שהשורה המדוברת, Ri, היא השורה האחרונה במטריצה. זה פשוט יקל עלינו על הדירוג, אבל זהירות, אי אפשר סתם ככה להגיד בלי הגבלת הכלליות. אנחנו צריכים להסביר מדוע זה לא מגביל את הכלליות שלנו. אז אם השורה היא לאו דווקא האחרונה, הפעולה האלמנטרית שנעשה בדירוג הראשונה תהיה החלפת שורות. ניקח את השורה המדוברת ונשים אותה בסוף. איך עושים את זה? פעולה אלמנטרית מסוג אחד. וזה חלק מהפעולות שמותר לנו גם ככה לעשות כשאנחנו מדרגים מטריצה. ולכן זה פשוט יקל על הכתיבה. זוכרים מה היה בשיעור הקודם עם ה-I וה-RJ? כמה זה מסובך? תארו לכם שהיינו אומרים שבלי הגבלת הכלליות אפשר היה להניח שאלה השורה הראשונה והשנייה. זה היה מאוד מקל על הכתיבה. אבל אז היה צריך להסביר למה זה לא מגביל את הכלליות. הפעם בחרנו להסביר למה לא מגביל את הכלליות ולהניח שהשורה המדוברת היא Rm. הדבר הזה מאוד יקל על כתיבת ההוכחה. אז הנה הכיוון הראשון, נתון ש-rm של a מתאפסת בדירוג, אנחנו יודעים שהיא תתאפס כשאנחנו נדרג, אנחנו רוצים להוכיח ש-rm היא צירוף לינארי של השורות האחרות של a. אז מהנתון נובע כי על ידי ביצוע פעולות אלמנטריות שתכף נתאר אותם על rm, אנחנו מקבלים בסוף שורת אפסים. וזה אומר שיש לנו סקלארים, Alpha 1 Alpha 2 Alpha m α1, הינסטרנד, כך שהנה a, r1, r2, rm, 1, rm, אלה השורות של המטריצה a, אנחנו כבר מכירים את הסימון הזה, ואנחנו מתחילים לעשות פעולות אלמנטריות על השורה rm. לוקחים את rm, מוסיפים alpha 1 פעמים את r1. עכשיו לוקחים את השורה rm החדשה, שזה rm ועוד alpha r1, ועליה מבצעים את הפעולה פלוס alpha 2 r2. על השורה החדשה נוסיף alpha 2 r2. מה נקבל rm חדש? זה יהיה, ה-rm המקורי ועוד alpha 1 r1 זה מה שהיה. ולזה הוספנו את Alpha 2 R2, וככה אנחנו ממשיכים וממשיכים וממשיכים עד, הוספנו את Alpha 3 R3 וכן הלאה, עד שנוסיף את Alpha M מינוס 1 פעמים RM מינוס 1. ואיך תיראה עכשיו השורה האחרונה? הנה, RM ועוד Alpha 1 R1 ועוד ועוד Alpha M מינוס 1 RM מינוס 1, ומה נתון שקיבלנו אחרי כל הצעדים האלה? קיבלנו שורת אפסים. אני מסוגלת למצוא את הסקלרים שיובילו אותי פה לשורת אפסים. במילים אחרות, מה כתוב כאן? כתוב כאן ש-rm ועוד alpha 1r1 ועוד alpha 2r2 ועוד ועוד rm-1rm-1 שווה ל-0. כי בסוף יצאה שורת אפסים. רגע. כל מה שנשאר לי לעשות זה להעביר אגפים ולקבל ש-rm שווה למינוס אלפא 1 r1, מינוס אלפא שתיים, r2, מינוס אלפא m מינוס 1 rm מינוס ומה כתוב פה בעצם? כתוב פה ש-rm, השורה rm של a היא צירוף, כי זה rm המקורית, היא צירוף ליניארי של השורות האחרות של a. והנה הוכחנו את הכיוון הראשון. הנה הכיוון השני. עכשיו אני יודעת ש-RM היא צירוף לינארי של השורות האחרות שלהם. אני רוצה להוכיח ש-RM תתאפס בדירוג. אז מה זה אומר ש-RM היא צירוף לינארי של השורות האחרות? זה אומר שקיימים סקלרים, עזבו את הסקלרים שהיה לנו קודם, ניקח סקלרים חדשים, ביטא 1, ביטא 2, ביטא M נינס 1, כך ש-RM שווה ביטא 1 R1 ועוד ביטא 2 R2 וכן הלאה. rm צירוף ליניארי של השורות האחרות. כמובן שאם אחת השורות לא משתתפת, פשוט המקדם יהיה 0, אבל אותנו זה לא מעניין. עכשיו נציב את rm כפי שהוא כתוב כאן במטריצה a ונבצע פעולות אלמנטריות. אז בואו נעשה את זה. הנה המטריצה a, r1, r2, rm מינוס 1, ובמקום rm הצבתי את הצירוף הלינארי שיש לי פה. עכשיו אני מתחילה לדרג. הפעולה הראשונה שאני עושה, rm מקבל rm פחות בטא 1 r1. אני לוקחת את השורה הזו ומחסרת ממנה בטא 1 פעמים את r1. מה יוצא לי מזה? בואו נראה. אותו דבר, רק בלי בטא 1 r1. עכשיו יש לי בטא 2 r2 ועוד ועוד בטא m מינוס 1, rm מינוס 1. מה הפעולה הבאה שאני אעשה? נכון, rm מקבל rm פחות בטא 2 r2. נחסיר בטא 2 פעמים את השורה השנייה. מה נקבל הפעם? מתחיל מבטא שלוש. איפסנו את בטא שתיים, R 2 R2, מתחילים מבטא שלוש. בטא שלוש, R 3, 3 R3, ועוד ועוד, בטא M, R M. ככה אנחנו ממשיכים. בואו נראה רגע אחד לפני הסוף. מאפסים את בטא שלוש, R 3 R3, וכן הלאה, עד שמגיעים לבטא M מינוס אחד, R מינוס אחד. מהי הפעולה הבאה שאני אעשה? אני אקח את השורה RM, ואני אחסר ממנה, בטא M פעמים RM מינוס אחד. הנה זה כתוב פה. ומה אנחנו מקבלים? שהשורה האחרונה התאפסה. זהו, קיבלנו שהשורה RM של A התאפסה בדירוג. וזה בדיוק מה שרצינו להוכיח, ובזה אנחנו מסיימים. זהו חברים, תודה רבה. בשיעור הבא נוכל לפתור תרגילים באמצעות המשפט הזה ודברים נוספים שכבר ראינו. תודה רבה לכם.